כן, דוקטור. מגלח את המפקד? כן, דוקטור. אוכל אפונה? כן, דוקטור, רק אפונה. הכסף הולך למרי, למשק הבית. יפה. רבותיי, התבוננו ביצור הזה. מזה 3 חודשים הוא אוכל רק אפונה. הנס? כן, דוקטור. המפה. באמצעות הפרח הדמים הזה גילה הנזיר גרגור מנדל את עקרונות התורשה. הביטו בפרח הנפלא הזה, רבותיי. הוא נושא בתוכו אברי רבייה זכריים וגם נקביים. פלא ההתאחדות מתרחש כאשר גרגרי האבקה הזכריים יורדים לאורך עמוד האלי אל עבר השחלה. כמעט שלא קורית בו הפריה על ידי חרקים. הוא לא זקוק לאף אחד. עצמאי לחלוטין. הוא חופשי. רבותיי, הוא מפרה את עצמו. הוא אנדרוגינוס. דוקטור, אבל האם זה לא עושה אותו צמח נחות יותר בסולם האבולוציה? כיוון שהוא מזדבק רק עם עצמו, האם אין לו שום אפשרות לשפר את הגנים שלו? זה עושה אותו טהור יותר, פריליך. רבותיי, אנו מצויים כיום בשלבים הראשוניים של מהפכה אמיתית בהתפתחות האנושית. חשובה עוד יותר מהמהפכה הצרפתית. מהפכה שהחלה עם הפריצה אל השדה הלא נודע של הגנטיקה. 500 מיליון מינים שונים צצו והופיעו עלי אדמות. האפשרות שגנים אשר חמקו מתא בודד יכלו ליצור מגוון שכזה, ובבוא העת גם גוף אנושי, נראית לנו בלתי סבירה לא פחות מן האפשרות שלבנים יערמו מעצמם זו על גבי זו ויתטרפו יחדיו לארמון. אבל הזמן והחיים פעלו במשולב. כיום אנו מסוגלים לתת כיוון חדש לתהליך האבולוציה של האדם, של החיות והצמחים. והמרגש יותר מכל הוא שנוכל לייצר עותקים זהים של אדם מתכונות נעלות, ללא כל צורך. ממש באותה דרך עצמה שפרח האפונה מלמדנו, רבותיי. אך נחזור לענייננו, הרי לכם יצור אנושי. עוד דרך אגב הוא מנענע באוזניים שלו. התכוונתי להראות לכם את זה, הוא מבצע זאת באמצעות 2 שרירים. קדימה, ווייצק. פרא אדם, אולי אני צריכה לנענע בשבילך את האוזניים? רבותיי, הרי לכם משהו מעניין לבדיקה. שכב ווייצק. רבותיי, התבוננו פה. מששו אותו
פשוטה ורבת עוצמה. מתחת לבית החזה, הלב, בגודל של אגרוף, משמיע את יצירת המופת של חיינו. תנועות השפל והגאות, דיאסטולה וסיסטולה, מבצעות בהתמדה את מלאכת הניקוי וההזנה של אדם. הלב מתחיל לפעום בתום 4 שבועות לעיבור, ולעולם לא ישבות, למיוחה או להתאוששות. 2.5 מיליארד פעימות למשך 75 שנות חיים. דוקטור, הכל הולך ומחשיך. אומץ, ווייצק. שצומחות פטריות הרעל, בלילה מתגלגל שם ראש. פעם הרים אותו מישהו, חשב שזה קיפוד. 3 ימים, 3 לילות, והוא שכב בתוך הרונץ. שקט. שיר אנדרס, תקשיב. משהו זז. זז מאחוריי. כל חלול כאן מתחת, אנדרס. אתה השתדעת? זה שקט כל כך מוזר, גורם לך לרצות לעצור את הנשימה. אנדרס, תגיד משהו, אנדרס. מה? תראה כמה זה בהיר. הכל בוער, אש, אש וקולות. ויהיו עמוד ויעל עשנו כעשן הכבשן. הוא עקב אחריי כל הדרך לך. מרוב שרואה דברים הוא הופך לרוח. אפילו בילד שלו הוא לא הבחין. למה אתה כל כך שקט, ילבון?
שונים באופן דרמטי מאלו של הזכר. שניהם בנויים על פי אותה קונסטרוקציה בסיסית. פרידריך. איבן הרבייה הנשי, הוולבה, מכונה גם הלוהטת, השותקת, המוצצת, ונמצא בין הרגליים. האיבר מתחלק למספר חלקים, לביה מג'ורה שפתיים גדולות, לביה מינורה שפתיים קטנות, קליטוריס, דגדגן, מגיב לסטימולציה מינית, מקביל לפינס. כן, אבל הקליטוריס אינו מזדקק כמוהו. כן, טוב. החלק העיקרי באיבר הרבייה הנשי הוא השחלות והרחם. הווגינה הוא הנרתיק, זהו האיבר הנשי להזדבקות. יותר מאשר חלל קבוע, הוא משמש למעבר בעיפר. הוא מתרחב אך ורק על פי דרישות הפניס. וכמובן, לגודל העובר ואת הלידה. קרום בתולים חוסם את פתח הנרתיק ונבקע בעת החדירה הראשונה. לא ברור מה הוא תפקידו. ידוע על פנטזיות גבריות המציידות את הנרתיק בשיניים. שברי זכוכית, סכיני גילוח. ואין ספק שאלו משפיעות על תפקודו המיני של הגבר. כן, דוקטור. רבותיי. הרמן. איבר ההזדבקות הגברי, הפניס, או הפין, וכונה גם הפורץ, הנגחן, השחיין והחטטן. החלק העיקרי באיבר הרבייה הוא שתי בלוטות, בצורת ביצה, המייצרות את נוזל הזרע. האיבר מתחלק לשלושה חלקים עיקריים. בסיס הפין, גוף הפין וראש הפין. ראש הפין רגיש ביותר לסטימולציה מינית. קרום אור מכסה אותו חלקית כמו גלימה אקדמית. יהודים נוהגים לחותכו. אורכו הממוצע, 7-10 סנטימטרים ברפיונו, ו-15-20 סנטימטרים בזקפתו. דובך על מקרה מיוחד שהגיע עד 32 סנטימטרים. שימו לב רבותיי, שימוש מרובה אינו גורם להגדלתו. בנחת ווייצק, בנחת, תעשה דבר אחד אחרי השני. אתה עושה לי סחרחור. יפה ובנחת. הופ! תגמור מוקדם מדי, ומה אעשה אז עם 10 הדקות שישארו לי? תחשוב על זה, בואי, כן, אדוני. יש לך עוד 30 שנה לחיות. 30. זה 360 חודש וימים, שעות, דקות. עם כל משך הזמן הנורא הזה. חשבת על זה פעם עוד? כן, אדוני המפקד. כשאני חושב על הנצח ווייצק, העולם הזה גורם לי חרדה. לעבוד ווייצק, לעבוד. הנצח הוא נצחי, הוא נצחי. זה ידוע לך? כן, אדוני. מצד שני, זה לא כל כך נצחי, זה רק רגע חולף. ווייצק, זה גורם לי דיכאון לחשוב שלעולם דרוש יום שלם לעשות רק סיבוב אחד. איזה בזבוז, מה? כן, אדוני. ווייצק, אתה תמיד נראה כל כך מוטרד. אדם הגון לא נראה מוטרד, אדם הגון הוא אדם עם מצפון נקי. נו, תאמר כבר משהו, ווייצק. מה, איך מזג האוויר? רע
רע, המפקד. רוח. כן, הרגשתי בזה קודם. היא באמת שורקת לה. רוח כזאת משפיעה עליי, כמו שמשפיעה עליי. אכבר! יש לי רושם שזאת רוח צפונית תמונית קשה. כן. צפונית, תרומית, אתה מטומטם בו את זה. מטומטם? אל תאחרים. אתה איש טוב, ווייצק. אתה אדם טוב, אבל אתה חסר מוסר. מוסר זה מה שיש לאדם המתנהג בצורה מוסרית. מבין? מבין? זאת מילה טובה, מוסר. הנה אתה הלכת ועשית לך ילד ללא ברכת הכנסייה, כמו שמסר זאת הכל הנכבד שלה. ללא ברכת הכנסייה הקדושה. לא אני המצאתי את המשפט הזה. מפקד, אלוהים הטוב לא יתאכזר לתולעת עלובה רק בגלל שאף אחד לא אמר אמן לפני שעשו אותה. המושיע אמר, הניחו לילדים לבוא אליי. מה אמרת? איזו מין תשובה מוזרה לזאת. זה בלבל אותי לגמרי. במילה זה אני מתכוון אתה, מבין? אנחנו עניים, אתה מבין המפקד? כסף. כסף, אם אין לך כסף, אז פשוט לא יכול להיות לך מוסר כשאתה מביא מישהו כמוך לעולם. אנחנו רק בשר ודם. אנשים כמונו אף אחד לא יברך עליהם, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אילו הגענו אי פעם אל העולם הבא, היו שמים אותנו לגלגל את הרעמים. אתה איש נטול ערכים. אתה אדם חסר ערכים. בשר ודם? הרי גם אני, כשאני שוכב ליד החלון, אחרי הגשם, ומביט בגרביים הלבנים החולפים על פני המדרכה, לכל הרוחות ווייצק, אז גם אני מבין מה זאת אהבה. גם אני בשר ודם, ווייצק, אבל ווייצק. האחים, האחים. גם אני בשר ודם, אבל אני אומר לעצמי, אתה אדם הגון, אדם בעל ערכים. האנשים העניים זה פשוט מהטבע. עוד אילו הייתי אדון והיה לי כובע, מקל ושעון ויכולתי לדבר יפה וחלק, אז בוודאי שהייתי רוצה שיהיו גם לי ערכים, המפקד. זה בטח יפה להיות בעל ערכים, המפקד, אבל אני סתם איש פשוט. האיש טוב, ווייצק. האדם טוב. אבל אתה חושב יותר מדי, זה מתיש אותך. Shit.
ובין הצגת הבכורה של התופעה האנושה. Thank you.
since I'm professor of the university שלנו. הוא מלמד את הסטודנטים רכיבה. נציג, אראה לכם חשיבה פשוטה. עכשיו תראו את החשיבה הכפולה, רבותיי. בתוך חברת המלומדים הזאת, האם אתה רואה חמור? אין אס אחד ביחיד. Yeah.
של שתן תצטבר בשלפוחית, תיווצר אי נוחות אשר תאותת לה לא להפות את שרירי השחתון ולאפשר לשתן לזרום. אכלת את האפונה שלך? כן, דוקטור, רק אפונה. תזכור, זה יחולל מהפכה במדע. דוקטור, מחקר אחד מגלה כי חולדות מחפשות כיוון במזון, בשקידה כה רבה, עד כי הן מעדיפות לאכול מזון פיקנטי, כמו עוגיות, על פני מזון אחיד שמתאים יותר לצורכיהן. אולי, אולי מדובר בהסתגלות, הוא מבטיחה את... אתה יכול להשתין עוד פעם, ווייצק? אבל לא היית צריך להשתין בקיר. אבל דוקטור, יש אנשים שבנויים ככה, יש להם אופי כזה, אבל הטבע זה משהו אחר, הטבע זה ככה. איך להסביר את זה? למשל... ווייצק, אתה שוב מתפלסף. כן, הטבע, דוקטור, כשהטבע נכנע... הטבע נכנע? Thank you.
של ראי, אבל השפתיים שלי אדומות כמו של הגברות הכי נכבדות, עם המראות הגדולות שלהן מלמעלה עד למטה, והאדונים היפים שמנשקים להן את הידיים. ואני סתם אישה פשוטה. שם ילד עצום את העיניים, עצום חזק. שר השינה מתרוצץ על הקירות, הוא יציץ לתוכן ויעשה אותך עיוור. מצאתי אף פעם שום דבר ועוד שניים יחד. אז מה? אני לא בן אדם? תשכחי מזה, מרי. איך הילד ישן? למה את לא לוקחת אותו בידיים שלך? טיפות זהה על המצח שלו. כל מה שמתחת לשמש הוא עבודה זהה. שאנחנו ישנים. אני עוד קצת כסף, מרי. המשכורת שלי ומשהו מהמפקד. אתה טוב מדי כבר. אני הולך ללכת. אני אדם מה? ומילא הכל הולך לעזאזל. איש, אישה וילד. הסיפור מתחיל בזרע ובביצית. כשגבר ואישה מזדווגים, שרירי האגן של הגבר פותחים בסדרה של התכווצויות קטפיות. תוך כדי כך הם מניעים חומר צמיג, לבן אפרפר, הקרוי נוזל הזרע. הנוזל הזה נושא בתוכו 200 מיליון עד 500 מיליון תאי זרע, הוא מחדיר אותם אל תוך נרתיקה של האישה. קטע? חשמלי, נורא, לרוחב.
על השמה אנזימים כדי להבטיח שתת זרע נוסף לא יוכל להיכנס. לאחר מכן היא מזרימה כימיקל נוסף ההופך את הציפוי הזה למגן משוריין. תא הזרע שנלכד בתוך הביצית מאבד את זנבו. פיפו. ועכשיו ה-DNA של האישה נע לעבר ה-DNA של הגבר, ובתוך 7-10 שעות מתחולל האיחוי של שני הגרעינים, השניים היו לאחד. אני במקומך הייתי מתביישת להתהלך תחת השמש.
בזמן האחרון אני נהיה סנטימנטלי. כשאני מביט במעיל שלי, הפנוי על הקולב, אני מתחיל לבכות. מקריח? אנמי? ישר אל עבר אפופלקציה סרביה. זה יתקוף אותך מן הסתם בצד אחד, משותק עד למטה בצד אחד. או אם יהיה לך מזל, רק תאבד את כישוריך השכליים ותמשיך להתנוון לדרגת צוות. אלו הם סיכוייך לארבעת השבועות הקרובים. אני יכולה להבטיח לך שתהפוך למקרה מעניין ביותר. הזרים ביד ויגידו, הוא היה אשתו, אדם הגון, ספק את גביעות שכמוך. אני אדם הגון, דוקטור, אבל גם אני יכול לשחק בה. זה ווייצק. לאן אתה ממהר? חכה בו את זה. הרי הוא מתרוצץ בעולם כמו פער פתוח, אפשר להיחתך ממנו. הוא רץ כאילו מחכה לו גדוד של סריסים, שהוא יגלח אותם, והם יתלו אותו בשעה שהוא מסיר את הסערה האחרונה שלהם. זקנים ארוכים. החיילים שלך צריכים להיגמל מהמנהג הזה. כן, זקנים ארוכים. טוב, איך יש עוד לא מצאת שערת זקן במרק שלך? תופס בו את זה? שערה מזקנו של קצין הנדסה? או של סמל? או של מתופף מצעדים? אבל לך יש אישה אמונה, לא כמו האחרות. אין המפקד. למה אתה מתכוון? אבל אם תעוץ מהר, מעבר לפינת הרחוב, אולי עוד נמצא שערה על זוג שפתיים. זוג שפתיים, ווייצק. גם אני מבין מה זאת אהבה. ווייצק. אתה חיוור כמו סין. המפקד, אני סתם בן אדם עלוב, אין לי שום דבר אחר בעולם. המפקד, אם אתה מתלוצץ... מתלוצץ? מתלוצץ איתך, ווייצק? שימו לב, רבותיי. שרירי הפנים מקבלים אות מן המוח המורה להם להתכווץ. היינריך. הקשרים במולקולות ATP של השרירים הללו נשברים, והאנרגיה העצורה בקשרים התוך-מולקולריים משתחררת. כך נולד חיוך. אייל, אתה רוצה כדור בראש? אתה ממשיך לדקור בי את העיניים האלה. אני מנסה לעזור לך מפני שאתה אדם טוב, ווייצק. אדם טוב? אני הולך. הכל יכול לקרות אל אלוהים. אני הולך. המערכת הסימפתטית והמערכת הפרסימפתטית מתחרות זו בזו, וכל אחת מהן טובעת את הבכורה. הפעלת המנוע ובלימתו בעת ובעונה אחת יכולות להכריע את המכונה האנושית, לקרום לה לצאת מכלל שליטה. מזג אוויר יפה, המפקד. שמיים יפים, אפורים, בהירים. לאדם יכול פשוט להתחשק, לתקוע שם מסמר ולתלות את עצמו עליו. רק בגלל הגבול הדק הזה בין כן ולא, ושוב פעם כן ושוב פעם לא. המפקד, האם הלא הוא אשמת הכן, או אולי הכן הוא אשמת הלא? אני אחשוב על זה. הדופק שלו, רבותיי. דופק מהיר, חזק, עצבני, בלתי סדיר. דוקטור, כנראה שזרם של אדרנלין פורץ מתוך פחד או כעס, הוא מכשיר את גופו לתקיפה או מנוסה. מפקד, האדמה רותחת, אבל בשבילי היא קרה כמו קרח. קרה כמו קרח, הגהנום קר, רוצה להתאם. לא יכול להיות. אל אלוהים, לא יכול להיות. כיום אנו מגלים שהפעלה של רגשות חיוביים, אופטימיות, אהבה, תקווה, האנשים האלה עושים מסחר סורי. כל כך מהר! אדם הגון לא רץ כל כך מהר. לאדם הגון אין אומץ לב. רק לכלבת רחוב יש אומץ לב. הביטול הוא מתרוצץ. גרוטסקי! גרוטסקי!
מצליח לראות את זה, צריך להיות מסוגל להחזיק את זה בתוך כף היד. מה קרה, פרנס? המסער, פרנס. חטא כל כך עבה, שמן, הוא היה צריך להסריח עד שהמלאכים התעופפו בעשן מהשמיים. יש לך פה יפה, מרי, אדום, אין לנו פצע. אמרי, את יפה כמו החטא, אבל האם חטא שדינו גיהינום יכול להיות כל כך יפה? פרנס, אתה כל כך... מה זה זל? מה זה זל? הוא עמד שום, ככה, ככה. הוא עמד קראתי, ביום ארוך. לכן הרבה אנשים יכולים לעמוד באותו מקום זה אחרי זה. אני ראיתי אותו. ואפשר לראות הרבה אם יש בעיניים, אתה לא עיוור והשם יזורח. בעיניים האלה... אז מה? תיגע בנו, פרנס. יותר טוב לי למות משתפסים עליי את הידיים שלך. צריך להראות עלייך. כל אחד מאיתנו תהום פעורה מקבלים סחרחורת שמסתכלים כלפי מטה. צריך היה להראות כי התום והתואר בהתגלמותם בסדר תואר. אבל האם זה ברור? האם זה ברור? מי יודע? ווייצק! פרידי! O spontane. O temporale. Umerus. O zigomaticum. Ale voice. Friedrich, O sfrontale. O parietale. O temporale. Os zigomaticum. Mandibula. Os lacrimale. Os nasale. Vertebra cervicali. Vertebra dorsali. Os sacrum, os cocci, os cocci, os femur, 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 femur,
יש לנו סיפור שאותכם ודאי ידהים. בואו גברים, נשים, בתא, בואו תראו איך ראש נערף. בואו, בואו, אנשים. מי שיכול שישב על הארץ שכולם יוכלו לראות. That's nice. נדר. בואו, בואו, אנשים, יש לנו סיפור שאותכם ודאי ידהים. בואו, גברים, נשים, ודא, בואו, תראו איך ראש נערף. רבותיי, בתיאטרון גלפו להם מריונטה מגוחכת שיוכלו לראות את החוט שעליו היא תלויה, החוט שבעזרתו מניעים אותה מטה ומעלה, מטה ומעלה, שיוכלו לראות איך עבריה חורקים בקצב ים ומחומש. טרטרטרטרטר, איזה קרקטר, חוסתם רגשוש, גפש. הלבישו לו חולצה ומכנסיים, התקינו לו ידיים ורגליים, סיבעו לו את פניו והוליכו אותו לאורך שלוש מערכות עד שהוא יתחתן או יראה בעצמו. איזו משמעות נשגבת. אבל תיקחו את האנשים מהתיאטרון אל תוך הרחוב שלהם, ומה הם יאמרו לכם? המציאות היא פשוט עלובה מדי. אז בואו, בואו, אנשים, יש לנו סיפור שאותכם ודאי ידהים. שפתיים לא הדות וירחיים עוד הדות. שפתיים לא הדות וירחיים עוד הדות. נק נק נק, דפיקה בדלת, מי נכנס? נק נק נק, דפיקה בדלת, מי נכנס? מסקורטולה הביא
גם לחם חלב, שיהיה לילד חם ושלא ידעו רעב. וחוזר הספר לכפר לגלח. והגרמניה בחלון עומדה כשהילד נם בעריסה. למה היא מחכה? למה היא מצפה? שפתיים לא הטות וירחיים מוטטות. נק נק נק, דפיקה בדלת, מי נכנס? נק נק נק, דפיקה בדלת, מי נכנס? איזו חתיכה! חבר של פר ודקן של אריה, אין אף גדר כמוהו. חכי לימי ראשון כשאני לובש את הכפפות, את הכובע עם הנוצה לכל הרוחות. תיגע בי, רק תיגע בי, רק תיגע בי, רק תיגע. נק נק נק, דפיקה דפיקה, נק נק נק, דפיקה דפיקה, נק נק נק, דפיקה בדלת, מי נכנס? אל היער, אל היער, בידו אחז בתער. משך אותה גרר, הוא גרר עד הנהר. ושם דקר אותה, דקר אותה, דקר. הפונדק הוא חזר עם התער והדם. כל הכפר עמד נדהם. אל השוק, אל השוק, בידיו אחזו. אל השוק, אל השוק, אותו הם גררו. רוצח, רוצח, ספר הכפר. רצחת, רצחת, רצחת בדם קר. בחודש השמיני, ה-28,824 לספירה, בלייפציג העיר גזר הדין, נחרץ, הספר גולח, ראשו נערף. איננה שלי! לא, איננה שלי!
שתמשיך לשריחה ביין חי אימא שלי. היי, אח שלי, תן לי לעשות לך חור בטבע שלך בשביל החברות. אני אפרוץ לך חור בטבע, אני כבר גדול כמוך. ואני אשחק לך חור. נפשי שלי מסריחה מיין, אוי, אימא שלי. אפילו הכסף נרקב. אל תשכחני, אח שלי, איזה עולם יפה. הייתי יכול למלא חביץ של גשם בדמעות. הלוואי שהחותמים שלנו היו בקבוקים, שהיו יכולים למזוג זה לתוך גרונו של זה. השרירים מחוברים לעצמות באמצעות גידים, והם מושכים את הגוף לאלפי תנוחות שונות. היפ-הופ! אל תפסיק! היפ-הופ! אל תפסיק! אל תפסיק! אל תפסיק! תסתובבו, תמשיכו להתגלגל! כן, למה אלוהים לא מכבה את השמש כדי שבני אדם יוכלו להתגלגל זה על גבי זה ולהתפלש ברפשת? תעשו את זה. זכר ונקבה, תעשו את זה אדם ובהמה, תעשו את זה לאור היום בתוך כף היד, כמו זבובים, תעשו את זה, אל תפסיק. נשים, האישה הזאת לוהטת, אל תפסיק, הממזר הזה, תראה איך הוא ממשש אותה, את כל הגוף שלה הוא לוקח אותה, כמו אני קודם. בוא, נלך. לא, טוב פה. וחיים שלי? תפסיק. הביטו אל הנער והנער המצב, אל אפיק החיים, הוא משיב לעצמו בחוכמת אלוה, הנה הוא שואל, מהו האדם? מהו? וכן, באמונה, זהו דברים עליכם. ממה יחיה עובד האדמה, הבנאי, הסנדלר והרופא? אילולא ברא אלוהים את האדם. ממה יחיה החיה? אילולא שתל אלוהים באדם את רגש הבושה. ממה יחיה החייל? אילו ויצא כאלוהים לתוכו את הדחף לשחוד את עצמו. על כן, אני נספק בלבבכם, הכל נחמד וחביב, ובכל זאת, כל מה שעבני האדמה רע. אפילו הכסף נרקב. בסיכום ההוריי, אבא נשתין עכשיו על הצלב, כדי ששם ימות היהודי. ידידי! אי אפשר לתלות תקווה במוות? אין מוקים רק צורת הרכבות פשוטה יותר, ואילו החיים הם צורת הרכבות מורגלת יותר. אבל אני דווקא מורגל בצורת הרכבות זו, והשד יודע איך את רגל השנייה. כן, ריח רע. היה לפה אדום, אדום, זה מה שאת מריחה. אני מריחה דם. דם, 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 הכל הופך לאדום, ולעיניים שלי כולם מתגלגלים זה על גבי זה בתוך ים של דם. אני תפסיק. מי מדבר שם? מה? יותר בקול, יותר סכין, סכין בגוף כלבת השטן, למוות, תקור אותה למוות. וגם שם, גם הרוח אומרת, המילים לא נפסקות, תקור אותה למוות. הלילה נוחר על הארץ, נטרד בחלומות נסערים, שרעפים, תשוקות כמעט בלתי נתפסות, עכורות ושרות צורה, אשר הסתתרו בביישנות, מעין השמש לבשו עתה צורת תבליט,
והריהן מתגנבות אל משכנו, אפוף השתיקה של החלום. האיברים מתמתחים בשינה, השפתיים לוחשות במשך שעה אחת. רוחנו מקשים פעולות מחשבה רבות יותר מי שמסוגל להקשים מנגנון גופנו הרפה במשך שנים. אם הופכת המחשבה לפעולה, אם הולך הגוף אחריה, הרי זה דרך מקרה, החטא הוא במחשבה. נודד, לילה יפה, צפוי לה. האבים שתים בשמי הערב הדוממים כאולימפוס כבול, שבו עולות דמויות אלים ונעלמות. מי שלי, שלי, יבד. עלינו להיות ידידים, הלוואי שהחותמים שלנו היו בקבוקים והיינו יכולים למזוג זה לתוך גרונות של זה. איזה מקום יפה, העולם ידיד, ידיד שלי, איזה מקום יפה, תראו איך השמש נכנסת מבעד לעננים, כאילו אלוהים הגדול שלנו מרוקן נציר הלילה שלו על העולם. אבל מה אלוהים הגדול שלנו לא יכול לעשות? הוא לא יכול להשיב את הנעשה. כן, אבל ככה זה וככה זה צריך להיות. ולשפר את הדברים זה לשפר את הדברים. אדם מכובד אוהב את החיים שלו, ואדם שאוהב את החיים שלו אין לו אומץ לב. אדם בעל ערכים אין לו אומץ לב. אדם עם אומץ לב הוא כלב מזוהם. ווייצק! אתה שוכח את עצמך בנוכחותו של אדם אמיץ. לא, אני לא אמרתי שום דבר, אני לא דיברתי על אף אחד. אבל אדם עם אומץ לב הוא כלב מזוהם. פתיחת קצב גילוח שפוף. זוהר ווייצק, או שתשתה אצלי סיר מלא עם השתן שלך בעצמך ותבלע אצלי את התא שלך. אדוני, אתה עושה עוול לעצמך. האם אני אמרתי שלך יש אומץ לב? אל תענה אותי, אדוני. אני המדע. פעם בשבוע בגלל המדעיות שלי אני מקבל כסף, כסף, אסור. אסור לך לחתוך אותי לשניים, או שאני אמות מרעב. יש לי ספינוזה פריקוליה, יש לי תחת לטיני. אני שלד חי, כל האנשים חוקרים אותי. מה זה בן אדם? מה זה בן אדם? עצמות, עפר, אבק, זבל. מה זה טבע? אבק, זבל. אבל האדם פעלו ואל טיפש, אדם טיפש עלינו להיות ידידים. אילו רק לא היה לך אומץ לב, לא היה קיים המדע, רק הטבע, בלי... מה זה? יד של ווייצק, מה זה? זבל. למה זה צומח מתוך זבל? מה אני צריך לכרות לי את היד שלי? האדם הוא רע. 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 תוקע סכין בבן אדם אחר. אני בן אדם... גבר! גבר אמיתי! שומע אותי? מישהו כאן טועם אחרת? כל מי שלא שיקור כאן, כמו אלוהים! הוא לכבוד לו בעצמו! להסתלק ממני! אני אקים לו את האף שיכנס מבט תחת. יא! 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 Thank you.
את זה! ווייצק, אתה רוצה שאני אתלוש לך את הלשון מהגרון? תחושת הדקירה נודדת אל המוח במהירות של 30 מטר לשנייה ומאתרת במדויק את מקום הדקירה על האור. כאב של מכה נע לאט יותר כשני מטרים לשנייה. מקור הכאב ברובד עמוק יותר של האור ובשטח רחב יותר, כמו למשל זרוע או בטן. כידוע לכולנו, הכאב אינו מצטמצם אך ורק לזרוע בחלל רוחני. הוא יכול גם להיות רגשי. דוקטור, כשהטבע נכנע, זאת אומרת, הטבע נכנע על כל מכשיר, וצריך לגשש סביב בידיים, על כל מחליט, כמו בתוך קורי הכביש. ככה זה שמשהו ישנו, אבל בעצם איננו, שהכל חשוב ויש רק בוהק. אדום במערב כמו מתוך כבשן. הכבשן, רבותיי, אידאה איקס, בשלב אחד לפני הגבוה ביותר. ווייצק, יש לך אברציה. דוקטור, ראית פעם משהו עם טבע כפול? כשהשמש נעצרת בצהריים את העולם, נראה עולה באש, זה היה אז שדיבר אליי הקול הנורא. ווייצק, יש קולות אשר נעים לתוך הראש באמצעות תנודות של הגולגולת, ולא מפני שגלי קול חדרו מן האוזן החיצונה.
המעיל הזה הוא טוב, לא של הצבא, תוכל להשתמש בו עד בסדר. הצלב הזה היה של אחותי, במטבעת הקטנה. בסדר? יש לי גם תמונת קודש עם שני לבבות זהב טהור. זה היה בתנ"ך של אמא שלי, כתוב עליה, אלוהים כגופך הגדול הכאוב ממדבעים כן יהיה ליבי לעולמי עולמים. אמא שלי לא יכולה להרגיש כלום, רק כשהשמש זורחת על הידיים שלה. זה לא משנה. בסדר. אמת. לא שמעת כלום? הוא אמר משהו? מנהל אחד. איזה חתיכה, איזה ירחיים, וחמת מועש. זה מה שהוא אמר. מה חלמתי בלילה? משהו על סכין, איזה חלומות מטורפים יש לבן אדם. כן, דרפקן, טוראי, פרידריך, יואן, פרנץ, ווייצק, רובעי, גדוד ב', חטיבה ב', פלוגה 4, נולד ביום הבשורה 20 ביולי. אני בן 37 חודשים, ושנים עשר יום. טוראי, פרידריך, יואן, פרנץ. פרנץ, למה שלא תלך למסדר חולים? אתה צריך לקבל תרופה שתוריד לך את החום. כן. כשהנגר מחבר את חלקיו של ארון העץ, אף פעם אי אפשר לדעת ראשו של מי ינוח לתוכו. לאן אתה הולך? להביא יין למפקד שלי. היא הייתה נערה אחת מאלה. מי הייתה? לא חשוב. אנדרס, המקום הזה מגונן. אתה רואה את הכתם הבהיר על ה... Thank you.
capitaine. Oui, c'est moi. Alors? Monsieur, sa musique. בחשיכה הגעתי לכם, שם שוטף הרעים בהמולה, ורוח המולדת שם עליי נפחה, ואקיר מיד בפעולה. הנה אור בקרבי תיאבון של זאב, ואוכל בשר מטובל, ולפי שהיה מלוח בידי, שתיתי יין ריינוס כמקובל. ויצאתי את קרן בבוקר ההוא, בשבע שלושה רבעים, ואבוא לארץ לאחר חצות ואחת, את סעודת צהריים. אך ארוך השולחן, מה ישמח הלב למראה מאכלים לאומיים? מה קורו המאכלים בארצי שלי, קרוב כבוש שלכות שושנים? האבזה הפויה שם עמדה אחי, בריאה, מתמה ושלמה. בימי נעורנו דומה לי כי אז נראותי אהבה. Thank you.
מחלות הרוק מפרישות נוזל דירי, תערובת של מים, מוצינים ואנזימים אל תוך חלל הפה. בעת שהשיניים מפוררות את המזון באופן מכני, האנזים המילז מתחיל לפרק אותו באופן כימי. כאן עוד קצת. הלשון מגלגלת כל נתח לעוס עד להיותו כדור רך ומשומן ומחליק ונקל דרך הלום. שתי שכבות של שרירים שנרחצים ומתרפים במתואם, מערבבים את המזון ומניעים אותו לאורך הוושת. הגלים האלה הם כה עזים עד שיש באפשרותם להניע מזון נלעס אפילו כשאתה עומד על ראשך. הגיבה ממשיכה במתת ההרס שהרוב פתח בה ומוסיפה לפורר את המזון במזון לישה ולכלוח במיץ הקיבה. המזון המעורב והמתוכנן עוזב בסופו של דבר את הקיבה דרך השורר. השסתום הזה מאפשר לגוש הנוזלי למחצב לצאת כמעה בקצב אל המעי הדק. המעי הדק. נתיב מתעכל. מגיע בהימת חול לאורך של 4 עד 6 מטרים, מתקרבל לתוך חלל הלוע ולתוך חלל הבטן, ומשמש כאיבר העיכול הראשי של הלוע. ועכשיו המעי הגס. אורכו מגיע 1.5 מטר בלבד, אולם קוטרו גדול בהרבה יותר מקוטר המעי הדק. דפנות המעי הגס סופגות מים, ותוך כדי כך מתחוללות התמצקות ודחיסה של השארית עד היותה בצורה. התהליך נשלם כמעט לגמרי, בעת שהפעולה השרירית מניעה את הצואה אל החלחולת, בדרך, אל מחוץ לגוף.
תנשח אותן בשמן. מן הגוף אל האטריום הימני, המיוקרדיום מתרפא, הוולבולת ריקוספידליס נפתחת והדם מתנקז אל הוונטריקולום הימני, המיוקרדיום מתכווץ, הוולבולה נסגרת והדם זורם אל הריאות דרך עורק הריאה, שם יקבל חמצן, יפלוט CO2 וכך השיר בחמצן יחזור אל הלב אל האטריום השמאלי, משם דרך הוולבולה ביקוספידליס ירד אל הוונטריקולום השמאלי, המיוקרדיום מתכווץ, הוולבולה נאטמת והדם נהדף בעוצמה רבה דרך האורטה אל כל חלקי הגוף. 70 פעמים בדקה מתנחשלים גלי הדם כנגד אב האורקים. מחזור הדם נע במסלול חד סטרי.
תפסיקו! אל תפסיקו! תזיעו! ותסריחו! הוא ישיג את כולכם בסוף, ככה זה! השם תופס מישהו בגרון ולאחר נותן לברוח! שתי אצבעות מצביעות על מקומנו הנעלה בסולם האבולוציה. האצבע והאגודל. אצבע כפופה ואגודל נגדי תופסים אובייקט באחיזה המבטיחה דיוק ובקרה עדינה כאחד. תסתלקו ממני או שהראשון ש... רבותיי? אתם חושבים שאני רוצח, שרצחתי מישהו? תסתלקו ממני, תסתלקו! הסכין? איפה הסכין? ילד? אלוהים, אלוהים, תקני לילד סוס. סכין, איפה הסכין? עכשיו כולם. כולם יפטפטו על זה. סכין. ההתעניינות במוח אינה זקוקה
לנו לומר שאנו רוצים לדעת כיצד הגענו לכאן, מהו תפקידנו ולאן פנינו מועדות. המבנה המיוחד של המוח האנושי מעמיד אותנו בקדמת ממלכת החי. החי שלי, האנושות היא צבא אדיר הצועד לחיפושן של ארצות בלתי נודעות, והעמים בהם נקודיו. כל אחד מהם מופקד על עמדתו, ולכל אחד משימה שעליו לבצע. עמוק במרכז המוח שוכן האזור הקדום ביותר. הניצחון תלוי בדייקנות בה תמצע המשימה. אל תפרו את סדר הקרב, אל תנדשו את הדגל שניתן לכם באלוהים. אחי שלי, אל תאמרו אני, אמרו אנחנו. רעב, תשוקה מינית, תגובה לסכנות. אלוהים העניק לנו את ארצנו. החלק הקסום ביותר של המוח. ללא ארץ אין לכם שם. ואתם כבני הממזרים של האנושות, כחיילים ללא דגל, וחריצים, כיהודים בין הלאומים, לא תמצאו לא אמונה ולא הגנה. זיכרונותינו, ארציכם היא אחת ובלתי ניתנת לחלוקה. מחשבותינו, זהו החלק העושה אותנו לאנושיים. מה יכול כל אחד מכם לעשות למען שיפור המוסר, למען קידום האנושות? נכונותכם למות למען האנושות היא אשר תהפוך את ארציכם לבת על מוות. מפת העולם תצויר מחדש, לאומי הארצות יאורו, נשמות כל בני האדם יתאחדו ליצור נשמה אחת, מחשבה אחת, ורצון אחד למען הגשמת